ברוכים הבאים לשיעור האחרון שלנו. איזה כיף שאנחנו מסיימים היום את הציור. תכף אפשר להמשיך אותו לנצח, אבל זה טוב שאנחנו מגבילים את זה בזמן. עכשיו אנחנו נלמד את העלה האחרון שלנו, את הסוג של העלה, ואז אנחנו נזרום איתו על כל הציור, ואם אנחנו נראה שחסר לנו משהו בעין, נראה רווח ונרצה למלא אותו, אז אפשר לבחור מכל ארבעת הדברים שלמדנו לצייר למלא, ובסוף אנחנו נצבע את הכל בשחור. אוקיי, אז הדבר הבא מאוד פשוט. אני לוקחת איזשהו קו, נגיד אני עושה קו שהוא קצת מעוגל, אוקיי? כזה. בסופו אני רוצה לעשות מין טיפה שהיא עולה ונסגרת על הקו שעשיתי, אוקיי? זה נראה כמו נגיד חצי לב. אז זה העלה העליון שלי. עכשיו מפה אני רוצה לעשות, רק רגע, אני רואה שאין לי פוקוס. אוקיי. עכשיו הדבר הבא שאני רוצה לעשות, אני רוצה לעשות את החצי לב הבא שלי, אוקיי? עוד חצי לב, טיפונת יותר נמוך. עכשיו אני בצד הזה, עושה עוד חצי לב, ופה חצי לב, ופה חצי לב, ועוד אחד. אם באיזשהו שלב הלבבות הם כבר נהיים באותו, הם לא כאילו אחד מתחת לשני, הם כבר נהיים אותו דבר, כמו כאן, זה ממש ממש סבבה. אוקיי? אם עלה אחד הוא גדול יותר והשני קטן יותר, זה ממש סבבה. שוב, זה יותר נראה אורגני. אז זה מה שאנחנו עושים עד סוף הקו שעשינו. ואני רוצה שבתוך כל עלה אנחנו נעשה קו קטן ועיגול מעל. קו קטן, עיגול. אוקיי? ממש ממש פשוט. ובאימון אתם תראו איך זה זורם לכם חבל על הזמן. עכשיו משהו ששמתי לב שלא עשינו שיעור קודם, זה לא עשינו הצללה פה, והצללה פה כמובן שלא עשינו, כי עכשיו אנחנו נעשה. אז אם בפרחים שלנו אנחנו עושים הצללה מסביב לאבקנים, אז פה אני רוצה שאנחנו נעשה בבסיס עמוד השדרה של העלה. אנחנו עושים, כאילו אנחנו ממש עושים ערפילית על עמוד השדרה עצמו, אוקיי? גם פה. ממש מערפלים אותו. שוב אני מזכירה לא לחרוץ, גם פה ערפילית על עמוד השדרה. בקטנה, נכון? לא יותר מדי. ושוב עם המקל אוזניים שלנו, טיפה מטשטשת את הקו שלי. זה נותן לי עומק, זה נותן תחושה שהעלה מתכנס טיפונת פנימה. אוקיי? יאללה, בואו נלך לציור. אז אנחנו פה, ועכשיו אני רוצה להתחיל לשתול את העלה החדש שלמדנו. אז גם אותו אני רוצה שתמיד הבסיס שלו יתחבא איפשהו. אוקיי, אז נגיד אני עושה פה, עכשיו אפשר לעשות את הקו בכל מיני פתלתליות. אז אני רוצה מפה להתחיל, ואני רוצה לעשות כזה נגיד, רגע אני אהפוך כדי שזה יהיה כמו שלמדנו, נגיד כזה. אז סיימתי את הקו, נכון? אני עושה צ'ופצ'יק שחוזר, חצי לב, וגם פה חצי לב, חצי לב, חצי לב, אוקיי? עד שאני מגיעה לבסיס, ופה גם אני מדמיינת את העלה שלי, נכנס מתחת לעלה הזה, אוקיי? זהו, שלב הבא שלי, קו אמצע ונקודה. עכשיו אני רוצה לשתול עוד כאלה בציור שלי. אז גם נגיד פה יש לי הרבה, אז אני אוציא נגיד, לא יודעת מפה אחד, נעשה כזה. ראיתם ממש כזה, איזה מין הגלגל. וחצי לב, חצי לב. אפשר גם לעשות יותר גדולים. אפשר לעשות יותר קטנים. ככל שתשחקו עם הגודל של הצורה, זה יראה דווקא יותר אורגני. אז אל תתביישו ככה לשחק. אוקיי? אז גם שימו לב אם מישהו בטעות מכווץ בין הגבות, או נועל איזה לסת, או לא נושם כמו שצריך.
באנו לפה ליהנות, לא לקבץ את הגוף, זה דווקא פחות עוזר לנו. אז בואו נשחרר. ועכשיו אני יכולה להמשיך, נגיד גם פה, אני עושה לי ככה צ'ופצ'יק. עכשיו פה עשיתי את הצ'ופצ'יק לצד השני, זה מה זה לא משנה לאיזה כיוון אתם עושים. פשוט פה יותר זרם לי לכאן. זהו, זה הדבר היחידי. ממש עושה חצי לב, אני שמה לב שאני לא עולה על המסגור. אוקיי, ממש עוצרת בסוף, ופה עוד עלה קטן. מהמם. עכשיו גם פה אני רוצה לעשות, אני אתחיל אותו דווקא מכאן, כדי שיהיה לי לכל האורך. אוקיי, אני אהפוך, שיהיה יותר קל. ועשה צ'ופצ'יק, חצי לב, ועוד אחד. מהמם. אני רוצה גם לעשות אחד כאן. ממש איפה שאתם רואים פנוי, תעשו את הסוג של העלה הזה. הוא ממש יכול להיכנס בכל מיני רווחים שנוצרו לכם בציור. וממש אני נותנת לכם רשות לשחק ולחקור איפה עוד אפשר לעשות. ולמלא את הדף. אוקיי, ועכשיו אני רוצה לעשות אחד שהוא פורץ החוצה. אז אני אעשה אחד כאן, אוקיי? ונעשה שהוא כזה, הופ, יצא לי החוצה כאן. אז גם פה אני אעשה את הצ'ופצ'יק. רגע סובב, שיהיה לי נוח. וחצאי לבבות. אוקיי, אז תראו, בגדול אנחנו סיימנו את הציור שלנו. זה מהמם. אם אתם מרגישים שאתם רוצים להוסיף עוד עלים, עוד צורות, עוד משהו, נגיד פה חסר לי עלה, אז אני אעשה כזה בפנימית, קו שדרה. עכשיו אתם למדתם כבר את כל העלים ואת כל הצורות, אז אתם יכולים ממש כל פעם לחזור, להסתכל מה יש לכם בקו פה למטה שלמדנו, לקחת את זה, לבחור, להכניס בתוך הציור, ממש תשחקו עם זה. ועכשיו זה השלב המדיטטיבי והאדיר. רגע לפני, אנחנו נעשה רגע הצללות לתוך העלים. אז אנחנו נעלה על כל עמוד שדרה של עלה, נעשה לו ערפילית קטנה. נכון, של כל העלים אנחנו צריכים לעשות, כאילו עשינו פעם קודמת. ונטשטש. אוקיי, עוד אחד פה. מזכירה לנשום. ושימו לב שכאילו אל תמהרו,
תעברו על זה רגע, נגיד פה פספסתי את זה, אז אני רגע עוצרת, עושה עליו, גם על זה. כל פעם אתם יכולים רגע שנייה אחת לעצור, ולהסתכל ולשים לב אם יש לכם איזשהו עלה ששכחתם לעשות לו הצללה. גם אפשר על כל עלה שאתם מציירים לעשות לו רגע הצללה ולחזור. עכשיו יש לי פה איזה משהו שבא לי לעשות. בא לי לעשות פה נגיד עוד עלה מתחת לציור הזה, ושהוא גם קצת יצא לי החוצה, ממש בקטנה. אז אני פשוט מציירת לי אותו. אוקיי, באמת כל פעם תסתכלו, תרגישו איפה יש לכם חלק שהוא די ריק. ופשוט תציירו בו את אחד מהעלים או פרחים שאתם מרגישים שבא לכם. אוקיי, עכשיו הציור הזה הוא באמת, כמו שאתם רואים, הוא סופר סופר חופשי. קצת קשה לתכנן אותו מראש, כי הוא באמת עניין ממש של זרימה. שימו לב שכאן העלה שאני עושה אותו ממש מתחת כבר לעלה הזה, אז כאילו כבר אין לי פה את העמוד, הבסיס העלה. אז פה אני פשוט ממשיכה את הקווים האלה, פשוט ממשיכה לעשות להם הילות, אוקיי? אני לא צריכה כבר את הבסיס של העלה, אני כבר יודעת שפשוט אני צריכה לעשות הילות כאלה, אוקיי? שתדעו, אם אתם לא יודעים מה לעשות, פשוט תעשו הילה לשאר, כמו הקו הראשון, לשאר העלה, וכמובן קצת ערפילית והצללה. אוקיי, אז כרגע אני ממש כבר מסתכלת, בוחנת איפה בא לי לעשות עוד קצת פרטים. גם פה אולי אני אעשה עוד איזה עלה נחמד כזה. אוקיי, שימו לב לא לחצות את הגבול אם לא תכננתם מראש לחצות אותו. ונעשה גם את האמצע ונטשטש. אוקיי. טוב, אני חושבת שעבורי זה מספיק פרטים בתוך הציור. בשיעור הבא אנחנו נעשה את המסגור. אנחנו נצבע בפנים, נעשה לזה עוד איזו הצללה כוללת, ואנחנו נסיים את הציור המהמם שלנו לט"ו בשבט. אז תודה שהייתם איתי. נתראה בשיעור הבא. צ'או.